מהשורה, אדם נורמטיבי, הולך לישון, הולך לישון, כמובן, הוא נרדם, ישן כמו שצריך. אבל תתאר לך לעצמך שאתה נרדם. ואיך שאתה נרדם, מישהו פתאום שם לך צעקה מעליך, תקום, ואתה צריך ממצב של 0 ל-100 לרוץ לקבאית, לקפוץ, לשים עליך מדים, לעלות ולהתחיל לתת פקודות והוראות, וזה בפחות מ-60 שניות, אתה צריך לתת את כל המענה הזה, כולל לקבל את האירוע, להקל אותו, זה לא קל, זה לא פשוט, וכל דבר כזה מוריד לך קצת מהיכולות של הלב, עד שאתה מגיע לגיל מסוים, כבר הלב לא מתפקד. אם תשאר פה יום אחד בזמן שמקבלים פעמון, שאוכלים, שיושנים, אתה תראה כל אחד מגיב אחרת. אחד שדופק צעקה, אחד שסורק את מה יש לו ביד, אחד שלוקח איזה שנייה ככה לעצמו, כל אחד מגיב שונה לפעמון. אתה עוד לא יודע מה לאן אתה הולך. תמיד שזה מגיב... שנה, לא עובר כלום, פשוט הלב טס לשמיים, אתה רק רוצה להגיע לקבית כמה שיותר מהר, לצאת לדרך. אנחנו הולכים בידיעה הזאת שאו ש... עושים הכל, אבל יכול לקרות לך גם מה שאני אומר לעשות. לא, אנחנו לא חסינים, אנחנו לא גיבורי על, אין לנו כוחות על. אנחנו כן אנשים מיוחדים, כן אנשים ש... אני מאמין שאמרו את זה הרבה לפניי. מוכנים להקריב את החיים שלנו תמורת אנשים אחרים. שאנחנו כן רצים למקום שבו אנשים בורחים ממנו. ואנחנו נעשה את זה לצד הכי טוב. אם אתה הולך ברחוב, אתה שומע משהו שדומה לפעמון. עזוב את זה, בעת שנור, הלכת בעת שנור? בדיוק. יש בעת שנור את הכריזה שלה, עכשיו הכריזה שלה מתחיל פינק, אתה כשנייה מסתכל לראות איפה אתה. בדיוק אותו דבר, יש לך את האינסטינקט הזה של... אני בעת שנור. אני לא בעבודה, אני מטומטם. יש לנו את הטיפ, והטיפ הוא לגבי דליפות גז. איך אנחנו נוהגים בזמן דליפת גז? השלבים הם קודם כל לבוא ולסגור את ברז הגז. ברז הגז נמצא בדרך כלל מתחת לקיריים, בארון שמתחת לקיריים, ואנחנו למעשה סוגרים את ברז הגז שם. היה ואנחנו לא בטוחים שעדיין סגרנו את דליפת הגז, אנחנו בודקים בקיריים שהכל בסדר, שאין לנו דליפת גז מאחד מהראשים ושלא השארנו פתוח. צריך להימנע מניצוץ, לא להדליק, לא תאורה, גם לא לקבות אותה, להימנע מהפעלה של כל מוצר חשמלי אחר, או על פסק, טלפון, כל דבר כזה שהוא נדלק כתוצאה מזה, הוא יוצר ניצוץ, והניצוץ יכול ליצור פיצוץ רב עוצמה, שיכול לגרום לנזק חמור מאוד ואף אובדן בחיים. לכן אנחנו נמנעים מניצוץ, מרחיקים כל אדם שנמצא במקום, ופותחים מעברירים.